אני רוצה לספר לכם סיפור מרתק ששמעתי על הרב יוסף חיים הבן איש חי הקדוש, המורה מבגדד. היה פעם אחת שהבן איש חי התארח בבית חברו לסעודת שבת. במהלך הארוחה הוא חווה התרגשות עצומה מהטעם המיוחד של הבשר. הצולנט שלכם מאוד טעים, אף פעם לא טעמתי כזה טעם, הוא אמר בהתפעלות. איך יכול להיות שבביתי שלי אין לי כזה טעם מיוחד? המארח, בצניעות, השיב לו וחשף שאשתו היא זו שמכינה את המנה באהבה ובכבוד לכבוד שבת קודש. וכל פעולה נעשית עם קריאה נלהבת, לכבוד שבת קודש. בניגוד לביתו של הצדיק, שם המשרתים אחראים על ההכנה, והטעם המיוחד הזה נהדר. והלקח העמוק מהסיפור הזה הוא שהכוונה והרגש שאנו משקיעים בכל מה שאנו עושים, מעניקים ערך מוסף שאין לו מחיר.